עכשיו לחניה תת-קרקעית, אבל מעולם אחר. אתם רק נכנסים למעלית עם הרכב, הרובוט כבר יעשה את שאר העבודה. מדובר בחברה ישראלית שהשלימה לו מכבר את בניית החניון הרובוטי החמישי שלה בארצות הברית, והמחירים שם אגב זולים יותר מחניון רגיל. בקרוב אצלנו, מעיין פרילוק היא שכבר התייצבה לבדוק עם המכונית שלה. שלום גדי. קצת היסטוריה ואז נרד למטה, מתחת לקרקע. כן. גדי, קודם כל, תראה, אתה יודע, הבעיה של חנייה וחניונים מטרידה את כל העולם, את כל הערים בעולם, וחברה ישראלית עושה את זה, אבל דווקא בניו ג'רזי, עם חניון רובוטי מיוחד, כמו שאתה יכול לראות בתמונות, אתה בעצם מגיע לבניין, דמיין אחרי יום עבודה, ואתה לא צריך להתאמץ, זרועות יוצאות, לוקחות לך את הרכב, מביאות אותו בדיוק למקום חנייה היהודי לך, אין מריבות עם השכנים, מאחסנות אותו שם, וכשאתה רוצה בסוף, כשאתה רוצה למחרת לבוא לקחת אותו, אתה יורד, מעביר כרטיס, אותן זרועות, מאתרות את הרכב שלך, שולפות לך אותו מהתאים, ומחזירות לך אותו, זה חוסך המון מקום, זה חוסך לבניין, בערך מנצל פי שלוש טוב יותר את היכולות שלו, זו חברה ישראלית בשם יוניטרוניקס שעושה את זה בניו ג'רזי. עכשיו חיפשתי מה יש דומה כאן בארץ, כמו שאתה רואה, זה מעלית שאני פשוט נכנסת בתקווה שאני לא אתנגש כאן בקיר עם הרכב שלי לתוך המעלית העצומה הזאת, והיא מורידה אותי יחד עם הרכב שלי לתוך החניון, נכנסתי, עכשיו נגיד שאני רוצה ללחוץ על מינוס 2, אז כאן אתה רואה את הלחצנים. ואנחנו מתחילים בעצם לרדת. בינתיים גדי, אני אספר לך שבסין יש עוד שני פתרונות. אחד זה פתרון של גם, של מעלית רובוטית, אבל היא לוקחת אותך במין עיגול כזה ומכניסה אותך אל התא היהודי שלך בצורה סיבובית. וגם לסינים יש פתרון אחר שהם עשו דומה לזה, אבל לאופניים. הם הקימו על אותו רעיון חניון לאופניים. המערכת מזהה את האופניים שלך עם צ'יפ יהודי שנותנים לך שם מוצמד לגלגלים. שוב, זרועות לוקחות את האופניים שלך ומכניסות לחנייה שלך. כשאתה מגיע בסוף היום לקחת את האופניים, הם שולפים לך את האופניים שלך ונותנים לך אותה. ובעצם גדי, המסע שלי הגיע לסיומו. אפילו תראה כאן, על העיגול הזה, זה מסובב אותי כדי, זה לבנות, זה מסובב אותי אל החנייה שלי שנמצאת שם. אז כן גדי, בוא נקווה שיביאו את הפתרונות האלה לבתים ולבניינים נוספים, כי באמת מצוקת החנייה ממש מאלצת אותנו. תודה, זה עבר בשלום. תודה גדי.